בדיוק, איזה, הנה האשכנה שלי דואגת לי, איזה יופי. לא הבנתי שזה פיגוע. היה לי לקוח פה עם נשק, הוא גם ירב על המחבל. אני בדיוק רמתי פה, בדיוק איפה שאנחנו עומדים, ובאו כל הפצועים לכאן, והכנסנו אותם. התקשרתי לעזרה ראשונה, אמבולנס, למשטרה, והיינו עסוקים יותר בפנים, בפצועים. הייתי בבית, שמעתי יריות, אבל שנייה אחרי זה שמעתי אנשים צורחים ובורחים. המחבל השני הגיע לכיוון המשרד, לכיוון הדלת הזה, ואזרח אחד שהיה חמוש, הוא ירה בו. לגבי המסגד, ככל שהסתבר שאכן, יש כאן קשר למסגד, אני חושב שהדברים מאוד מאוד ברורים, צריך לסגור אותו, להרוס אותו. הדברים הקשים, חסרי האחריות המסוכנים, שאמר השר בן גביר לפני שהדברים התבררו. משטרת ישראל התחילה לבדוק התכנות להריסת המסגד ביפו. אנשים רוצים להסיט את כל מה שקורה כרגע, שהמרקם של הדו-קיום שקיים פה, להעביר אותו ושיהיה פיצוץ. אנחנו לא צריכים את השנאה הזאת, את הבלגן הזה. יש פה אינטרסים אישיים של פוליטיקאים למיניהם. אני שמעתי שהם הגיעו מחברון, והבנו שהיו במסגד, הם התפללו, הרביצו לשני ילדים במסגד, אימו על האנשים במסגד גם כן. שלום, אנחנו במסגד בגירות ירושלים, שנחמק בעניין 16. אמר, אף אחד לא יצא, או שאלה... יורה נכנס לתוך המסגד? כן, זה היה ממש מפחיד. איך שהוא הגיע, הוא אמר, המסגד צריך להראות, הוא זרק את האבן. אממה, אף אחד לא שמע בקולו, אף אחד לא התלהם, אף אחד לא חסם כבישים ביפו. לשקר ולדברים הלא נכונים, אין רגליים. שעזבו את העם בשקט, אנחנו נסתדר. בסופו של דבר, אני ואתה והוא והיא, אנחנו בוחרים בחיים. רוצים לחיות, יש גן עדן פה, צריך לדעת לשמור את זה.